שמי זאב נעמן מחיפה, רואה חשבון במקצועי, חבר מרכז, חבר הנהלת סניף המייסדים בליכוד, ועוד משנות ה-70 נדמתי על חברי חירות. אני תומך בפייגלין כי הוא מאוד מקורי מצד אחד, ומאידך הוא שורשי ומייצג את המסורת הישראלית יהודית אמונית, חברתית עם חמלה לחלש באופן המובהק והליכודי ביותר. הוא דמוקרט אמיתי, שחירות הפרט יקר לליבו, יחד עם זאת הוא דוגל בעקירת האלימות על כל צורותיה. הוא רחוק מתבוסתנות, ליבו ופיו שלמים, ורואה כבר היום מכאן ומשם אותו דבר, עוד לפני שהפך לראש ממשלה. אשר על כן אני מצביע משה פייגלין ומחזק בכך את הליכוד, בדרך עם ישראל בארץ ישראל, על פי מסורת ישראל, שזו הדרך האמיתית והנכונה של הליכוד מאז ועד היום.